לעניין הבא והאחרון שלנו, לפני כשנה ענקית הסטרימינג נטפליקס העלתה סרט יהודי שעוסק בנזקים האדירים של הדייג בעולם. הסרט הכה גלים ברחבי העולם וגרם להרבה סלבריטאים להודיע קבל עם ועדה שמפסיקים לאכול דגים. חברה ישראלית הקימה חוות יבשתיות לגידול דגי ים, תוך יישום טכנולוגיה מתקדמת וייחודית שמביאה ליתרונות מהותיים בתחומי הקיימות, ביטחון תזונתי ואקולוגיה סביבתית. עידו מן, מנהל פיתוח עסקי, Pure Blue Fish. איך מגיעים להתעסק בכזה דבר? תסביר לי. תראה, בסוף... אתה אוהב דגים? אז הסיפור האישי שלי, באופן כללי, אני בניתי מערכת לגידול דגים בבית. אז זהו, חייב להיות רקע של... ובאופן מקרי לחלוטין, הגעתי למייסד של החברה, איגר, נכנסתי, ראיתי את התרשים של המערכת, אמרתי לו, את זה אני רוצה לעשות. מדהים. וברגע שהתחלתי לעבוד עם החברה והבנתי באמת מה הם עושים, זה מהפכני ברמות אחרות. ואנחנו יודעים שהיום הרבה דגי מים מתוקים, מגדלים אותם בחוות, בכאלה, מפתמים אותם. מה זה גידול דגי ים בחוות יבשתיות? אז היום כשאתה רוצה לגדל דגי ים, יש לך כמה אופציות. יש באמת מחסור מאוד גדול בדגי ים, סיפור עם הדייגים. נכון, אתה יכול ללכת לדוג את הדגים בים, אתה יכול לגדל את הדגים בכלובים בתוך הים, ואתה יכול לגדל את הדגים בחוות שהן על החוף. כי בשביל לגדל דגי ים אתה צריך מי ים, ואתה צריך להחליף את המים המלוכלכים של הדגים כל הזמן ולהוציא את הפסולת החוצה. בשביל לעשות את זה אתה חייב להיות צמוד לים. הייחודיות של המערכת שלנו בפיור בלו פיש בעצם זה שאנחנו פיתחנו יכולת ביולוגית לחלוטין שמחקה את התהליך הטבעי של הפסולת של הדגים בים. מה שקורה זה שאנחנו מפרקים את הפסולת. שמגדלים דגי ים בגידול רגיל, איך זה מתנהל, איך מחליפים את המים? יש שם משאבה גדולה ששואבת את המים מתוך הים, מכניסה אותו לתוך הבריכות אחרי סינונים כלשהם, ומשאבה נוספת, או בגלל שנכנסים המים, מוציאה את הפסולת של הדגים ביחד עם המים המלוכלכים חזרה לתוך הים. אם לא עושים את זה, מה קורה? הדגים לא ישרדו. אם לא עושים את זה, הפסולת של הדגים מצטברת בתוך הבריכות, והדגים ימותו מההצטברות והרעלה בעצם של הפסולת שלהם. הבנתי. אוקיי, אז עכשיו אתם לקחתם את זה צעד קדימה, ובמקום לעשות את זה בלב ים, אתם עושים את זה לא ממש... מה שאנחנו עושים, יש לנו מערכת של פילטרים ביולוגיים, שמחקה את התהליך הטבעי של הפסולת בים. יש לנו פילטרים שמפרקים את הפסולת לחלוטין, אוספים את הפסולת של הדגים, מכניסה אותה לתוך המערכת של הפילטרים שלנו, ובסוף המים שחוזרים לדגים, אלה אותם מים אחרי ניקוי. אתה לא צריך להחליף את המים, זה אותם מים עם פילטר. בדיוק, ואז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לקחת מים מתוקים, לערבב את המים המתוקים האלה עם מלחים כדי לייצר תמיסה, ולהיות בטוח גם שהמים האלה למי שתייה, אלה מים שהם הכי נקיים שיש. אני מגדל את הדגים בתוך אותם מים, וכל מה שאני צריך לעשות זה רק להשלים על האידוי עם מים מתוקים, כי המלחים נשארים בפנים. וככה זה מאפשר לי בעצם לגדל דגי ים בניתוק מהים. אז איפה מגדלים אותם? היום יש לנו חווה בבנימינה שכבר פועלת, היא כבר קלטה מחזור שני של דגים, והיא... ואיפה היא נמצאת? היא נמצאת... בשטח חקלאי. בשטח, לא ליד הים אפילו. בלי שום קשר לים, אם אתה נוסע בכביש 4 לבנימינה לכיוון צפון, ליד תחנת דור אלון, שם אנחנו נמצאים. יש שם מאגר מים כזה, נכון? רואים יש שם, אתם לא תראו את המאגר מים, בגלל שהמערכת, כדי לשמור על הביטחון ה-biosecurity, מה שאנחנו קוראים אותו, היא נמצאת בתוך חממה סגורה, שם יש לנו בריכות של הדגים בשלבי הגידול השונים, משלב הקרנטינה ששם מגיעים דגיגים קטנים ועד השלבים של הדגים. זה ממש דגים של מי ים, זה דגי ים. דגי ים, לחלוטין. כרגע יש לנו משהו כמו 40,000 דגי מוסר בתוך המערכת. אנחנו מקבלים מאוד בקרוב, אנחנו נכניס גם דגי ילוטייל, שאם אתה אוכל סושי, בטח שמעת את השם שלו, זה דג שהוא מאוד מאוד טעים ובשרני. ומבחינת הדגים עצמם, אני ארגיש אם זה דג, לא אני, אבל מומחים, ירגישו אם זה דג שגידלו אותו, שהוא דגתי אותו בים, או שהוא יוצר, אפשר לומר, שהוא גדל במערכת כזאת? במערכת שלנו אנחנו יודעים שאין מה יש בדגי בריכות לפעמים יש טעמי לוואי מסוימים, שאנחנו יודעים שבמערכת שלנו, בגלל זה תלוי בהאכלה שלהם בטח. זה תלוי בעיקר בפסולת שמצטברת להם בתוך המים. ובמערכת שלנו, בגלל שגם המים נורא נקיים וגם אופן הטיפול בפסולת הוא ביולוגי, המאזן הביולוגי בתוך המים מייצר משהו שהוא מאוד מאוד זהה לתנאים בעצם של גידול בים. איך זה תורם לכל הסיפור של קיימות, של ביטחון סביבתי, של אקולוגיה? אז הדבר הזה זה חוד החנית בהיבט הזה, בגלל שאנחנו קודם כל מצמצמים את הדייג. כל דג שמיוצר על ידינו לא נידוג מהים. והדבר השני הוא שהפסולת של הדגים שלנו היא מטופלת באופן מקומי. היא לא
מרוכזת ונשפכת לים. מקומות ש... זאת אומרת שמפלטרים, היא לא חוזר, היא לא מזהמת. היא לא מזהמת. אין לנו בכלל יציאה של מים. אין לנו חיבור לביוב למערכת. המערכת שלנו היא... פילטרים. היא קרנטינה. היא בעצם כן, סגורה מערכת לחלוטין. סגורה. וכל המים שנכנסים אליה הם מטופלים בתוכה, ושום פסולת לא יוצאת החוצה. כל סוגי דגים אפשר לגדל בצורה כזאת, או שיש מגבלות של סוגי דגים? אנחנו יודעים לגדל מעל 20 סוגים שונים של דגי ים. אנחנו בוחרים את הדגים בהתאם לשוק המקומי שאליו אנחנו רוצים לספק, כי חלק מהעניין הוא גם לספק דגים טריים. נכון. עכשיו, זה מייקר את התהליך? זאת אומרת, היום מחירי הדגים, זה מטורף. זאת אומרת, דג היום, מסעדה, 130, 140 שקל, דג שלם, 150 גם. התהליך הזה מייקר יותר את התהליך התהליך הזה היום עולה פחות או יותר כמו שעולה לייצר דגים אחרים, אבל הוא קודם כל מיוצר מקומית, אז זה יותר זול בגלל שאנחנו חוסכים את עלויות השילוח, וגם בגלל שדגים היום, במיוחד דגי ים שאתה קונה היום, הם מיובאים בתהליך מאוד מאוד ארוך. כשאתה קונה דג סלמון, הוציאו אותו בנורווגיה מהבריכות, שלחו אותו במטוס, יש לך את הספק בנורווגיה, יש לך את המשלח, יש לך את הספק בישראל, כל אחד צריך לגזור קופון. אנחנו חותכים את כל הספקים בדרך, ואנחנו מוכרים את זה ישירות ללקוח. שזה לכשעצמו מוזיל מאוד את התהליך. הדייגים מתבאסים מכם, לא? אני לא חושב שאף אחד מתבאס מאיתנו, כי השוק הזה הוא כל כך במצוקה של היצע, נכון. ולא של ביקוש, כך שבעצם אנחנו נכנסים לשוק שהוא מאוד מאוד שמח שיש עוד שחקנים בתוכו. טוב, למדנו דבר חדש. תודה רבה לך. ולא אמרת AI אפילו לשנייה. תודה לך גם על זה. ותודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נתראה איתכם כמעט כל ערב כאן בערוץ 10, ערוץ הכלכלה. אנחנו איתכם גם בפייסבוק ובעמוד שלנו 10TV, ברגיל, באינטרנט, בכל מקום. אנחנו בכל מקום, רק תיכנסו ותראו. לילה טוב, ביי ביי.